סגן יוחאי, סמל ניטאי וסמל ראשון טל, לוחמי גדוד 51 בגולני, יצאו רק לפני כמה דקות מעזה. אנחנו יושבים על הנמר שלהם בגבול הרצועה בסוף השבוע האחרון. מאחורינו, מבעד לעצים, סג'איה שרק עזבו, לצידנו קיבוץ נחל עוז. מסר ספציפי לתושבי נחל עוז, שיכולים להוציא את הראש ולהסתכל על קו האופק ולראות שזו לא אותה סג'איה שהם ראו לפני כן, שזה סימן מעודד. וצריך להמשיך ככה ולעמוד במשימה שלנו. וזה קו האופק הקודם. זאת התמונה שראו חברי קיבוץ נחל עוז מחלון הבית בקיץ האחרון, וכך זה נראה עכשיו, אחרי העבודה של הלוחמים, עם קצת עזרה מחיל האוויר. אנחנו בנחל עוז, יש פה את ההספד המפורסם של משה דיין על רועי רוטברג. זו ברירת חיינו, זו משימת גורלנו. להמשיך ולהילחם ולחיות על החרב ועד הנים. אבל המסר הזה ברור מי המגד שלנו ועד לאחרון הלוחמים, שאם לא כאן ואם לא עכשיו, אז אין טעם לזה שאנחנו נמצאים בצבא הזה. סגן יוחאי מדבר על ההספד המיתולוגי שנסע ב-1956 הרמטכ"ל אז משה דיין בבית העלמין בנחל עוז, מעל קברו של רועי רוטברג, חבר הקיבוץ שרצחו באכזריות פולשים עזתים. לא מהערבים אשר בעזה, כי אם מעצמנו נבקש את דמו של רועי. איך עצמנו עינינו מלהסתכל נכוחה בגורלנו ומלראות את ייעוד דורנו במלוא אכזריותו. הנשקף מאיתנו כי קבוצת נערים זו, היושבת בנחל עוז, נושאת על כתפיה את שערי עזה הכבדים, שערים אשר מעברם מצטופפים מאות אלפי עיניים וידיים, המתפללות לחולשתנו כי תבוא, בכדי שיוכלו לקוראינו לגזרים. השכחנו זאת? הן אנו יודעים כי על מנת שתגווע התקווה להשמידנו, חייבים אנו להיות בוקר וערב מזוינים וערוכים. 67 שנים אחרי, הדברים של דיין מהדהדים ומצמררים. אז המחבלים שחדרו רצחו אחד, בשבעה באוקטובר זה כבר נראה אחרת לגמרי, והלוחמים מבינים שהפעם זה שלהם. הם יהיו כאן בוקר וערב להגן על היישובים, להסיר מהתושבים שבשלב מסוים יחזרו לכאן את החשש שמשהו כזה יכול לקרות שוב. אנחנו יודעים שזה הדור שלנו וזה התור שלנו. ידענו שיקראו לנו, ידענו שזה יקרה בתקופה שלנו. אפשר להגיד שזכות גדולה, מה זה אפשר? זכות גדולה, ענקית. לקחת חלק בדבר הזה, גם בהגנה על היישובים בתחילת המלחמה וגם בכניסה, בהתקפה. כן, אנחנו באמת עובדים הכי קשה שאפשר והכי טוב שאפשר, גם כדי לאפשר להם בעצם את הביטחון הזה, לחזור לבתים, לחלקם שעדיין לא חזרו, וגם לחיות פה את החיים שהם רצו למשך כל השנים. וזהו, אנחנו נמשיך לעבוד כמה שאפשר, גם לביטחון שלנו. טל, ניטאי ויוחאי יצאו מעזה אחרי שבועות ארוכים וקשים. הגדוד שלהם, גדוד 51 של גולני, ספג אבדות קשות. 19 חברים שלהם נפלו בשבעה באוקטובר, וארבעה נוספים נהרגו בתקרית הקשה בסג'אה לפני כשבועיים. סמל ראשון ערן אלוני, סמל אחיה דסקל, הממם שלהם סרן ליאל חיו, וגם מפקד הפלוגה רב סרן משה בר-און, והם לא הספיקו להיפרד. זה אירוע מאוד מורכב, עוד לא יצא תחקיר, אבל אנחנו יודעים כבר משיחות עם הפצועים, משיחות עם חבר'ה שהיו שם, שכל מי שהיה בו, עד החייל האחרון ועד הקצין הראשון, נלחמו בגבורה. זה אירוע שבו מפקדים דחפו קדימה ובלטו קדימה, לכן הם גם מצאו את מותם, ואנחנו נמשיך להילחם בעקבותיהם. תשמע, זו תחושה שהיא כואבת. זו לא עבדות ראשונות של אף אחד מאיתנו פה בלחימה, וזה כואב. בלווה הראשונה והשנייה והשלישית והעשירית שאתה לא נמצא שם, זה נורא כואב. במיוחד אל מול המשפחות. בסופו של דבר, אתה לא שם, וזה מלווה אותך כל הזמן, אבל אתה בלחימה. שגדוד 51 לא בחר על הרוגים ולא התאבל. לא שזה לא בוער בנו, אבל אנחנו מבינים שכרגע המשימה שלנו היא גדולה יותר, שזה המשימה של הדור. ברור שאנחנו מבינים שזה הדור שלנו. אנחנו חטפנו מכות קשות. אנחנו רואים את זה בחברים שלנו שכבר לא איתנו, שזה הדור שלנו והתור שלנו. אבל אין לנו ברירה אחרת. זו משימת חיינו. את המשפט, מתחילת ההכשרה, צמד מילים, מחר מלחמה. מהיום הראשון עד היום האחרון, מחר מלחמה, מחר מלחמה, להיות מוכנים ודרוכים שברגע זה יגיע וצריך לעשות את המעבריות מ-0 ל-100.
זאת אומרת שיפתיעו אותנו אבל לא יכריעו אותנו. עם כל התחושות והרגשות, הגיע הזמן לצאת הביתה. רק עכשיו עשו את השיחה הראשונה עם ההורים, ותכף יפגשו אותם. אז אני ואמא שלי זה קשר מאוד מיוחד, אמא שלי חד הורית, אז השיחה עם אמא, השיחה מרגשת. במיוחד שאתה נמצא כבר 74-75 יום לא בבית, זה כיף, וזה גם מוסיף גם לקושי, אני לא אשקר, אבל כשאתה שומע את הקול שלה ויש לך את ההזדמנות להגיד לה שהכל בסדר, קחי אוויר, אני שמח, אני מאושר, אני במקום שאני רוצה להיות בו, היא נרגעת, וזה משמח. אחרי ימים כל כך ארוכים בעזה, ההרגשה בארץ היא כמו ביקום מקביל, אבל אין להם הרבה זמן להתרגל, החופשה קצרה מאוד, והם כבר בדרך חזרה פנימה, דרך סג'איה, להמשיך במשימה.